היום אנחנו נאמר מסכת יבמות דף ל"ב. הדף היום מוקדש לידי בלינדה קרייקי לזכר נשמת אסתר בת יהודה ניסן הכהן. והדף מוקדש לידי ג'ודי ברמה שוורץ לכבוד יום הולדתה של ביתה בקי. מזל טוב. אוקיי, אנחנו בעצם נחזור למשנה בסוף דף ל"א ונתחיל משם. הנושא היום מאוד מעניין, קצת טיפה שונה מהדברים האחרים. אתם תראו קצת את הניצוצות של היציאה קצת מכל המקרים המסובכים, כן, הדברים ישתנו קצת במסכת הזאת. שלושה אחים נשואים שלוש נוכריות, ומת אחד מהם והסבא, השני מאמר ומת, הרי אלו חוצות ולא מתייבמות. אז בעצם יש לנו שלושה אחים, שלוש נשים, אין להם קשר בכלל, הראשון מת, השני עושה מאמר, כן? כל הדיון כאן, מה המשמעות של המאמר הזה? האם עכשיו היא בעצם סימן ראובן, הבעל הראשון, והיא עכשיו אשתו של שמעון, או היא עדיין בעצם מראובן, או אולי משהו ביניים, כן? עכשיו דנו הרבה במאמר ומה המשמעות. אז אם בעצם שמעון מת עכשיו, והיא עכשיו נופלת ליבום יחד עם עוד אישה של שמעון, כן? אז כל השאלה כאן אומרים, הרי אלו חוצות ולא מתייבמות, למה? שנאמר, ומת אחד מהם יבמה יבוא עליה. בעצם, כשהיא באה, וכאן אני אסביר את זה קצת יותר טוב מאתמול, שעליה זיקת יבם אחד ולא שעליה זיקת שני יבמים. הבעיה כאן עם האישה הראשונה, שבעצם היא באה עכשיו ליבום, עם שני גברים עליה, יש לה גם את של ראובן וגם את של שמעון. זה בעייתי, כי כתוב, הוא מת אחד מהם. כן, בעצם זה חייב להיות שהיא באה משום בעל אחד. עכשיו יש לה בעצם שני בעלים, כי היא לא 100% הבעל של אשתו של שמעון, אבל היא לא 100% רק של ראובן, כי היא כבר עשתה מאמר. ורבי שמעון אומר, מי הבן לז שיוצא בחולץ לשנייה, אפשר לעשות ייבום על אחד וחליצה על השנייה, כי כמו שראינו אתמול, או ששולה בעצם שייכת לשמעון, והראשונה, כן, שכחתי איך קראנו לה, היא שייכת לראובן, ואם כן זה בסדר, שניהן יכולות לעשות ייבום, אבל אם שניהן באות משמעון, אז רק אחת מהן יכולה לעשות ייבום, אז בואו פשוט נעשה חליצה. אז נתחיל עם הגמרא עכשיו עם שאלת הגמרא. ואי זיקת שני יבמים דאורייתא. כאילו, אם ראינו דרשה כאן, נכון? שמת אחד מהם יבמה יבוא עליה, זה אומר, חייבים שיהיה עליה רק זיקת יבם אחד, לא שני יבמים. אז אם כן, אם זה דין דאורייתא, מה זה אומר בעצם? שהיא פטורה מייבום. אם היא פטורה מייבום, למה היא חולצת? כאילו, לפי תנא קמא היא אמורה, כן, לפי שתי הדעות, אבל אנחנו מתמקדים בתנא קמא שמדבר על הדין הזה. הרי לא, היא פטורה בכלל, לא צריכה. אז חליצה נמי לא תיבאי. אז לכן אומרים אלה מדרבנן. באמת הדין הזה דרבנן, זה לא דאורייתא, אוקיי? קשרנו את זה לפסוק, אבל זה ממש לא דאורייתא. ואם כן בעצם, גזירה, ואם כן בעצם יכולה לעשות ייבום, כן? כי מדאורייתא יכולה לעשות ייבום, מה קבעו חכמים? גזירה שמה יאמרו שתי יבמות הבאות מבית אחד מתייבמות. בגלל שיש מאמר כאן, אנחנו לא רוצים, אם נגיד לה, באמת מדאורייתא, כי שוב, מה למדנו? מאמר גם אין לזה תוקף מדאורייתא. אז אם כן, היא באה בעצם מראובן לפי התורה. אז היא יכולה לעשות ייבום, וגם שולה יכולה לעשות ייבום. מה הבעיה? יש בעיה אחרת. שחכמים קבעו שאם אנשים יראו את זה, הרי הם ראו שהאישה הזאת כבר עשתה מאמר עם שמעון. אז אם כן, זה ייראה כאילו שתי אנשים של שמעון עושות ייבום. עכשיו, זה לא אפשרי. זה גזירה שמי אומרו ששתי יבמות הבאות מבית אחד, כן, בדרך כלל זה הבסיס לכל מה שלמדנו עד עכשיו, שכשיש שתי נשים למי שמת, רק אחד מהם עושה ייבום. אז מכאן היינו חושבים ששתיהן עושות ייבום, ולכן קבעו רק חליצה. אז אומרים, אז אם כן, נייבם לחדה ונחלוץ לחדה. אז במקום להגיד שתיהן חולצות, אפשר להגיד, אחד עושה ייבום, השנייה חולצת, כן? אז אחד חולצת כדי לצאת ידי, וזה בדיוק מה שרבי שמעון אמר, כן? אחד בעצם, היא עושה את זה בתור שמעון, נכון? כאילו שולה, את
תעשה ייבום. והראשונה, תעשה חליצה, ואז, או, לא משנה מי עושה ייבום, מי עושה חליצה, בעצם שתיהן באות מבעל אחר. זה רק נראה כאילו שתיהן באות משימון. אז בואו נפתור את הבעיה, ידי זה שאחד עושה ייבום ואחד עושה חליצה. כאילו, לכאורה אפשר גם ששתיהן חוצות, אבל בעצם הם אומרים, למה אוסרים ייבום? אפשר להגיד שאחד תהיה בן, ואין חשש שאנשים יחשבו שתיהן מתייבמות, כי אחד עשתה חליצה. אז אומרים, רגע, לא, זה יתרום לבעיה אחרת. זה רשמי אומרו, בית אחד מקצתו בנוי ומקצתו חלוץ. אולי אנשים יחשבו שכשמישהו מת עם שתי נשים, מה לך? כאילו, כשמישהו מת ויש לו אישה אחת, זה די ברור, היא עושה ייבום, אוקיי. End of story, כאילו, זה פשוט. אבל אם מישהו יש לו שתי נשים, אולי יחשבו אם יראו במקרה הזה, ששוב, מה קרה, היא עשתה מאמר, אני גם חשבתי על זה. מאמר זה מעשה פומבי, כן? כי עושים את זה, זה כמו טקס קידושין. המשך קיום היבום, שהם מקיימים יחסים, זה משהו פרטי. עכשיו, אם יראו שעשו מאמר, איך הם ידעו אם באמת עשו את היבום, או לא עשו את היבום? אז הדבר הפומבי יצא כבר לכולם. אז כולם מניחים, אם כבר עשו מאמר, כנראה עשו ייבום. אם כבר עשו ייבום, ואז שמעון מת, היא בעצם אשתו של שמעון, וזה מה שגורם לכל הבעיה כאן. עכשיו, אם נגיד שאחת תהיה בן ואחת תעשה חליצה, אז זה יגרום לאנשים לחשוב שבמקרה סטנדרטי, שמישהו היה נשוי לשתי נשים, אחד צריכה ייבום, בדרך כלל אנחנו אמרנו השנייה פתורה לגמרי, אולי יחשבו שהשנייה צריכה לעשות חליצה. אז הגמרא אומרת, ויאמרו, אז מה? זה לא כזה נורא. כאילו, אם בעצם אני נשוי למישהו וגם עוד אישה, והוא מת, ואחד עושה ייבום, אחד מאיתנו, ואז אני עושה חליצה. זה בסדר, כאילו, זה לא ששנינו עשינו ייבום, שזה היה באמת בעייתי, בגלל כל האיסור של אשת האח וזה. אבל זה שאני אעשה חליצה, מה זה משנה? אז אומרים לא. זה תלוי. מה זה אומר אחד מייבמת ואחד חולצת? יש שתי אפשרויות. זה יכול להיות הראשונה מייבמת, השנייה עושה חליצה, כאילו השנייה, אני לא מתכוונת לאישה הראשונה או שנייה, הראשונה בתור, כאילו מי שעושה את היבום קודם ואז עושה חליצה, או אפשר להגיד הפוך, מי שיכולה לעשות חליצה ואחר כך מי שתעשה ייבום. אז אתם כבר מבינות את הבעיה. אם יבן, אם דיבידי מייבן בהדר חליץ החינם, כאילו אם הראשונה תתייבן, והשנייה תחלץ, זה בסדר, כאילו, באמת אין בעיה, כי החליצה פשוט חסר משמעות. ולכן שוב, במקרה שלנו שיש צורך לחליצה על ידי השנייה, כי היא שייכת בעצם לבעל אחר, וזה רק לא מאפשרים לה לעשות כיבום, כדי שלא יחשבו ששתיהן עושות כיבום, בגלל ששתיהן, כאילו, כי אנשים יחשבו שהם שייכים רק לשמעון, לא ידעו שהיא עדיין שייכת לרובן. אז זה כאילו, אז, שוב, הצענו, תעשה ייבום, השנייה חליצה, ואם בעצם אנשים יחשבו שמותר במקרה רגיל ולא המקרה הזה, כששתיהם באות מבעל אחד, מותר לעשות ייבום ואחר כך חליצה, זה בסדר, זה לא בעיה. אבל מה הגזרה כאן? גזרה, אם אומרים חליצה אחד אפשר לייבן והשנייה לחלוץ, אנשים יתבלבלו בסדר. דילמה חליץ ברשע והדר מייבן. עכשיו, אם הראשונה תעשה חליצה, אז כבר השנייה פתורה. עכשיו, אם היא תעשה חליצה, אין בעיה, אבל אם היא תתייבם, הרי זה אסור, נכון? מה הבעיה עכשיו? קם לבאשר לא יבנה, נכון? זוכרים? כל זה הבסיס. אם הוא עושה חליצה, הרי הוא לא בנה את בית אחיו, ואז אסור לו לבנות, אסור לו עכשיו להתחתן עם כל אנשים האחרים של האח הזה. אז אם עושים ייבום עכשיו, עוברים על הלא תעשה הזה. ורחמנא אמר, כיוון שבנה שוב לא יבנה. נכון? בגלל שזוכרות את הדרשה, כאשר לא יבנה היה אמור להיות כאשר לא בנה. בגלל שכתוב יבנה, הם דורשים מכאן, שהוא גם אסור לו לבנות בעתיד. ולכן הסדר זה בעייתי, כאילו בסדר הזה חליצה ואחר כך ייבום, זה תהיה בעיה, ולכן זה כל הסיבה שלפי תנא קמא, אומרים שניהם חוצות. אוקיי? שלא נגיע איזושהי טעות במקרה אחר. אמר רב, רב עכשיו מביא הדיון ונעלה את המצגת. אוקיי. רב עכשיו אומר, נתן גט למאמרו.
טס, שהוא היה רובן ויעל, שמעון ושולה, ויש אח שלישי להם. עכשיו, רובן מת, יעל נופל ליבום, okay, ושמעון עושה מאמר. דעתי לבי לא חשוב בסיפור כאן. עכשיו, מה קורה? הוא אחר כך נותן לגט. עכשיו, בדרך כלל, מה גט עושה? יש שתי אפשריות. אם הוא נותן גט לפני ששמעון עשה מאמר עם יעל, אם הוא נותן לגט, מה הגט עושה? הגט כאילו מפריד ביניהם, אפשר להגיד, במילים אחרות זה מבטל את הזיקה שיש. שוב, ברגע שאל נופל ליבום לשמעון, יש לה זיקה לשמעון, גם ללוי במקרה הזה, הוא נותן לגט, הוא בעצם, כן, הזיקה, אין זיקה ביניהם, ואז בעצם הוא לא יוכל לעשות ייבום איתה. במקרה הזה אבל, כן, ואז מה למדנו? הוא חייב בכל אופן לעשות חליצה, זה לא מספיק, אבל, כן, אם בוא נגיד, לוי לא מייבם אותה, אז, או לא חולץ לה, אז הוא צריך לתת לה, כאילו הוא צריך עדיין לתת לה, לעשות לחליצה, זה לא מספיק הגט. אבל הגט כן מספיק להפריד ביניהם שכבר אין זיקה, וזאת אומרת שהוא כבר לא יוכל להתחתן איתם, הוא היה רוצה, כאילו הוא לא יכול לקיים את צוות ייבום. אבל השאלה כאן, וכאן רואים שזה רבה אחד, יש שתי גרסאות של רבה, אם הוא עשה מאמר ואז נתן גט, עכשיו, מאמר זה כמו קידושין, אז גט, מה זה עושה? זה מנתחל את המאמר. אז אם הוא נתן גט למאמרו, מה קורה עם הזיקה? האם זה גם פקע את הזיקה או הפקיע את הזיקה או לא? אז בואו נראה. מה זה משמעות? אם שמעון מת, בגלל זה צריך לוי, אוקיי, זה נכון שלוי קם במכוון. אם שמעון מת עכשיו, הותרה צרתה, אוקיי? כאילו הצרה של השולה יכולה להתחתן עם לוי, אבל היא אסורה, תמחלפה בבעל גט, בבעלת גט. אם היא הייתה בעלת גט, אוקיי? ועכשיו אנחנו מבינות למה זה מופיע במשנה שלנו, אם היא בעלת גט בלבד, בלי מאמר, אז הגט פוקע, כן, הגט גורם לזיקה, שכבר לא יהיה זיקה, אוקיי? שנייה, זה רק דוחה מאמר, כן. ואז אין זיקה כבר לשם, אוקיי? ולכן היא כבר לא קשורה לשמעון, ואם כן, כל מה שלמדנו במשנה, כי זה בעצם המקרה של המשנה שלנו, לא תקף, כי בעצם יעל ברור שהיא באה מרובן, כי הוא כבר, כן, אם הוא נתן הגט, אז הגט בעת, רק שנייה, כן, רק שאני... אין את זה ב-100%, היא אסורה, לא משום דקם, כן, היא אסורה, לא בגלל לא יבנה, שווה לא נתן גט לזיקה, כן. אם הוא נתן גט בלבד, זה פקע, כאילו הפקיע את הזיקה בינה לבין שמעון, ואם כן, יש איסור לא יבנה, אוקיי? כאילו הוא לא יוכל להתחתן איתה שוב, ורק שנייה, למי שמדעת הלך בבעל גט, הרידה בגט למאמר ולזיקתו, היא ודאי מתחי, אבל גט למאמרו לא דחי אלא מאמר, אני פשוט קוראת ברשי, שנשארה הזיקה הראשונה במקומה. ולכן, היא אסורה בעצם ללוי, כי היא בעצם כמו אישה שבאה גם מ... רק שנייה, כן. אם הוא נתן לגט בלי מאמר, אז היא באה... עוד שנייה, נכון, אז יש לה זיקה לשמעון, ולא, אם, אוקיי, סליחה, עברתי לשנייה, אני אנסה להבין את זה, טוב, טוב, אם היא באה, אם היה, אוקיי, אם היה רק גט, אז זה פוקע את הזיקה בינה לבין שמעון, ואז אני מנסה להבין למה אם כן היא לא יכולה להתחתן עם לוי, כי, שנייה, אם נתן גט, היא אסורה, כי אם נתן לגט להפקיע את הזיקה, אסורה, נכון. אוקיי. אם הוא עשה, אוקיי, אם שמעון, אני שכחתי את העניין הזה, אם שמעון נתן גט ליעל, בלי מאמר, סתם גט, זה הפקיע את הזיקה שלה, וזה אומר שבעצם היא כבר אסורה להתייבן. אוקיי? זה הנקודה החשובה כאן. אוקיי? שאם כן, היא לא מותרת לשיר לנהנה, אבל מדרבנה, כן, זה בדיוק העניין. היא כבר לא יכולה להתייבן. ברגע שהיא מקבלת גט מאחד האחים, אסור לה להתייבן, ולכן.
אז בואו נראה את המקרה מההתחלה. אם יעל לא עשתה מאמר כאן, רק קיבלה גט משימון, זה אומר אסורה להתייבם. אז כששימון מת, היא לא יכולה להתייבם ללב. עכשיו, זה לא המקרה אצלנו אבל. המקרה זה לא שהגט הבקיע את הזיקה ובעצם אמר, אני לא יכולה להתייבם עם אף אחד מהאחים. הגט כאן היה על המאמר. אז זה בעצם החזיר אותה לסטטוס הקודם, זה כאילו לא קרה כלום. כי עשתה מאמר ועשתה גט, הגט מחקה את המאמר, אבל לא מחק את הזיקה. הגט לא מחק כלום. אבל בא רב ואמר, זה לא משנה. זה שהיא קיבלה גט, זה נראה כאילו קיבלה גט, בלי מאמר, למרות שהיה מאמר כאן. בגלל, זה בדיוק העניין, מחלפה בבעלת גט. בגלל שאם שמעון היה נותן גט, היה אסור לה להתייבם ללוי, עכשיו שהוא נתן גט על המאמר, יש גט על הזיקה ויש גט על המאמר. אז שוב, אם יש מאמר, אז הגט בא לנטרל את המאמר, אבל לא את הזיקה. אם אין מאמר, הגט בא לנטרל את הזיקה. אז ברגע שזה מבטל את הזיקה, כבר אסורה להתייבם. אבל במקרה הזה, למרות שזה לא נטרל את הזיקה, עדיין זה נראה, בגלל שהיא קיבלה גט, וזה נראה כמו בעלת גט רגיל, ולכן אנחנו לא מאפשרים לה להתייבם ללב. אבל צרתה בהחלט מותרת. אוקיי? ולכן היא אסורה, צרתה מותרת. לפי רבה, בגרסה השנייה, היא כדאמרה, יש כאלה שאומרים מאמר רבה, בדיוק הפוך. נתן גט למאמרו, הותרה אפילו היא. Okay? למרות שהיא קיבלה גט, מה גט עשה? זה רק נטרל את המאמר, ולכן עדיין יש לה זיקה, ועדיין היא יכולה להתחתן, להתייבם ללוי, ולכן הותרה אפילו היא, גם היא יכולה להתייבם אם היא רוצה, ומה הייתה אמה, מה הידעה ובא, שקלה. בעצם הוא פשוט, כן, מה שהוא עשה, שזה המאמר, הוא הוריד, וזהו, כאילו, אין יותר מזה. אין חשש שמה, אנחנו נחליף בין זה לבין גט רגיל. משנה. שני אחים נישואים שתי אחיות. אוקיי? זה כבר למדנו בדף לבי, בגלל שערכנו השוואה אז בין המשנה שם, שזה היה כמעט אותו מקרה, אבל עם שלושה אחים, לבין המקרה הזה, וגם הגמרא שלנו תשאל בדיוק על ההשוואה ותענה שאלה אחרת מזה שענינו שם. כי שם ענינו למה היה צורך במשנה הזאת אם יש את המשנה שלנו כאן. היום אנחנו נשאל למה יש צורך למשנה הזאת אם יש משנה שם. אז רובין נשוי לרחל, שמעון נשוי ללוי, ושוב שני אחים, שתי אחיות. ומת אחד בהם, רובין מת, רחל נופלת ליבום לשמעון, היא בטח אסורה כי הוא נשוי לאחות שלה. אז, אבל מה קורה אם אחרי שהיא נפלה ליבום וכבר פטורה, מה אם אחר כך מתה אשתו של שני? לאה מתה. עכשיו היינו חושבים, אולי רחל יכולה לעשות ייבום עם שמעון, כי כבר אין איסור של אחות אישה. אז אומרים, הרי זו אסורה עליו הלומית, הוא יובן אסרה עליו שעה אחת, זה בדיוק מה שלמדנו בדף למד, הכל תלוי בשעת נפילה ליבום. שעת נפילה ליבום היה אסור, כן? ובמקרה הזה אפילו יותר מהמקרה הקודם, כי המקרה שלמדנו הקודם היה אח שלישי, והיא הייתה יכולה להתייבם עם האח השלישי, וזה בעצם מה שהיא עשתה אז. אבל כאן הבעיה, במקרה הזה היא כבר התחתנה עם האח השלישי, ואז כן, לאה מתה, השאלה אם היא יכולה להתייבם לשמעון, ואמרנו בגלל שבשעה נפילה הראשונה, היא הייתה אסורה בגלל רובן, בגלל, כאילו מהייבום של רובן היא הייתה אסורה בגלל לאה, זה שלאה לא בחיים עכשיו, זה לא משנה, היא לא יכולה. Okay? כאן היא נפלה לייבום וכבר הייתה פתורה לשוק, כאילו שם, אם, ושם אפילו המשנה לא הביאה את המקרה, אבל אמרנו, מה אם רובן מת, רחל עוד לא עושה ייבום ואז לאה מתה, גם אז היא אסור לה, אוקיי? למרות שייבום לא נדחתה לגמרי, בגלל שעדיין היה עוד אח. כאן ייבום נדחתה לגמרי, היא כבר פתורה לשוק, כי אין עוד אח להתחתן איתו. אז עכשיו, הגמרא אומרת פשיטה, בדיוק בגלל המשנה הקודמת שלמדנו, שזה בעצם, השתו מה הטעם, זה לא מתחיה מהי ביתה לגמרי, היא לא נדחתה מייבום לגמרי, ואמר לא, ואמרנו בכל אופן, אם אישה מתה, כן, הכל תלוי בשעת נפילה לייבום, הלאה הייתה בחיים בשעת נפילה לייבום, ברור שהיא אסורה, אז האחד, כמתחיה מהי ביתה לגמרי, כאן, ואמרתי את זה כשלמדנו את זה בדף למד, במקרה שלנו, זה יהיה די מוזר אם נתיר לה פתאום, כי מה אם היא כבר התחתנה עם מישהו אחר? מה, עכשיו נגיד לה, תקיימי מצוות ייבום? אז זה מוזר אם
בשעה נפילה היא כבר פתורה לשוק, ואז פתאום יאסור אותה, ונגיד, את חייבת להתחתן עם שמעון בגלל שאחותך מתה, כן, זה קצת מוזר. אז לא כל שכן במקרה שלנו, אז עונים, לא התשובה שענו מקודם, כי שוב, הפרספקטיבה היה אחרת, אבל דווקא זה היו ארבע משניות בדף למד, זה היה המשנה השלישית, על המשנה השנייה שהיה עניין אחר, ענינו תשובה בדיוק במבנה הזאת. תנה, התנה ברשע, קודם התנה לימד את המשנה שלנו, והחזיה להטבע. עכשיו במקרה עם שלושה אחים הם חשבו אולי היא דווקא מותכת לשמעון, כי שוב לא נדחתה ייבום לגמרי, היא הייתה עדיין יכולה לעשות ייבום עם לוי, ואם האישה מתה, אשתו של שמעון, האחות שלה, היא כן יכולה, חשבו בהתחלה להתיר, והדר חזי לאיסור, אחר כך התנה הבין לו גם אסור במקרה הזה, עדי דחביב עלי אקדמי, בגלל שהוא אהב, שהוא הגיע לתשובה באופן עצמאי והבין את ההלכה, הוא אהב את זה מאוד ולכן שם את זה ברשע, ומשנה לא זזה ממקומה, במשנה הזאת כבר הייתה, אז השאירו את זה, אוקיי? וזו התשובה שנותנים לצורך למשנה הזאת. תנו רבנן, עכשיו אנחנו מתחילים נושא מאוד מעניין שנמשיך גם בדף מחר, שזה המושג אין איסור חל על איסור או איסור חל על איסור, אוקיי? אני אתן דוגמה אחרת, אוקיי? יש בישול אחר בישול או אין בישול אחר בישול, כן? זה משהו שאנחנו משתמשים בו בדיני שבת, כן? אם אני מבשלת משהו שכבר היה בשל, זה לא נחשב לבשל, זה כבר היה, כן? אז זה, כן? זה למה שאנחנו יכולים לחמם דברים בשבת, זה למה שיש מחלוקת בין אשכנזים וספרדים לגבי דברים נוזלים, כן? אם אפשר לחמם בשבת, כי מה קורה? אני מחממת מים, הרי כש... זה כבר פושרים, אני כאילו מבשל את זה מחדש, כן? זה לא בישול אחר בישול, כי זה לא נשאר, כן? שזה שונה מאם אני בישלתי בשר, כן? זה משהו אחר. שום דבר לא קורה, אני מחממת, אבל זה לא בישול, זה לחמם. אז כאן, מה אם יש לי איסור? האם יש איסור על איסור או אין איסור חל על איסור? מה זה אומר? אני עושה משהו שאסור, אוקיי? ואז... כאילו, בוא נגיד, אני לא עשיתי עדיין, אבל יש עליי איסור למשהו ספציפי. ואז קורה משהו, והתווסף איסור על האיסור הקיים. עכשיו, זה כבר אסור לי, אוקיי? אז זה בדיוק העניין עם אשת אח ואחות אישה. שני אחים, שתי אחיות. אז בטח אחד מהם התחתן קודם. אז אם אחד התחתן קודם, כן? אז השני, היא לא יכולה להתחתן עם אשתו, בגלל שהיא... אשת אח. אחרי זה, כשהוא מתחתן עם אחותה, היא אסורה לו משום אחות אישה. אז בעצם, האם יש עליו שני איסורים, או איסור אחד? אוקיי? אז מדברים ספציפית על מקרה עם שני אחים ושתי אחיות, אבל בטח אחד מהם היה קודם. זה תלוי מי ומה, אוקיי? מה חל עליו קודם. כן, תלוי על מי מסתכלים. אז אומרים עכשיו, תנו רבנה, בא עליהם, מה אם מישהו, שני אחים, שתי אחיות, ומישהו מתחתן, שוכב, כן? יחסי מין עם אשתו של האח שלו. אז חייב עליה משום אשת אח ומשום אחות אישה, דברי רבי יוסי. שני איסורים לפי רבי יוסי. אוקיי? תזכרו את זה. מי אומר מה? זה ימשיך איתנו גם בדף הבא. רבי יוסי מחייב שתיים כאן. אוקיי? זה אומר, בוא נגיד שהוא עשה את זה בשקגה, אוקיי? בדרך כלל מחייב שתיים, זה שני קורבנות חטאת. אוקיי? צריך להביא שתי קורבנות חטאת, אם הוא עשה את זה בשקגה. עכשיו, רבי שמעון אומר, אינו חייב אלא משום אשת אח בלבד. זה רק אשת אח. זהו, כי אין איסור חל על איסור. קודם היה איסור היה אשת אח, אחר כך אחות אישה, זה לא חל, אין לזה מקום לחול בעצם, כי כבר זה אסור. אז מה זה משנה? עוד איסור. האין לאיסור מקום לחול בעצם. והתניא אומרים רגע, אבל כתוב בברייתא, רבי שמעון אומר, אינו חייב אלא משום אחות אישה בלבד. במקום אחר כתוב אחות אישה. אז איך מסבירים? אז זה די פשוט. לא קשיא. זה תלוי איזה סדר קרו הדברים. אוקיי, ובואו נראה את זה בפנים. אוקיי, כאן שנשא חי, ואחר כך נשא מת, וכאן שנשא מת, ואחר כך נשא חי. אז בואו נראה את המקרה. נשא חי ואחר כך נשא מת, בטח הוא לא... נושא אותה כשהוא מת, כן, אנחנו מדברים האח שימות קודם, זה כבר אנחנו מכירים מסוגיות אחרות.
אז יש לנו, שמעון מתחתן עם לוי, הוא החי, הוא זה שיחיה בהמשך הסיפור, אז הוא נשוי ללאה, וכרגע הקשר של רחל אליו, אחות אשתו, אוקיי? ואז כשרובן מתחתן עם רחל, התווסף אשת אחיו, אומר רבי שמעון, אשת אחיו אין מקום לחו, זה רק אחות אישה. אבל אם רובן קודם, ולכן כאילו זה הוא אסור לו, כשרובן מת, וכן, בואו נגיד שזה מקרה של ייבום, רחל אסורה עליו משום אחות אישו, אבל זה לא משנה אם רובן מת בתמונה הזאת, כן? זה בכל אופן, אפילו אם רובן לא מת, היא אסורה עליו משום אחות אישו בלבד. אם רובן התחתן קודם עם רחל, אז היחס של שמעון לרחל זה אשת אחיו. ואחר כך, כשהוא מתחתן עם אחותה, אז התווסף אחות אישה. אז רואים שאחות אישה זה לא רלוונטי לפי רבי שמעון, בגלל שאין איסור חל על איסור. אז זה שרבי שמעון אמר בעצם בשני המקרים, שבמקרה אחד הוא אמר משום אחות אישה, ובמקרה אחר משום אשת אח, זה בגלל שתלוי במקרה. אוקיי, זה עניין צדדי. עכשיו אנחנו מגיעים, כן, עכשיו שואלים על רבי שמעון. ורבי שמעון, איך דנסה מת? ואחר כך נסע חי, כיוון דאיסי, שואלים שאלה קצת אבסורד, אבל בואו נחשב, אוקיי? במקרה, בואו נעלה את זה שוב שנייה, במקרה שנסע מת, כן, ואמרנו כאן, כן, אז שוב, רובן התחתן קודם, אז רחל קודם הייתה אשת אחיו, אחר כך אחות אישה, לפי רבי שמעון לא חל איסור אחות אישה, אז עכשיו, הגמרא אומרת משהו מאוד מעניין, כשרחל נופלת ליבום לשמעון, בעצם אין איסור אחות אישה, כי כבר אמרנו, אין לזה מקום לחור, אז תתייבם ייבומה, כן? כיוון איסור אחות אישה לא חייר, אולי שמעון יכול לעשות ייבום איתה, כי לא היה מקום לאחות אישה לחור. אז אין איסור אחות אישה כאן, כן? יצא משהו אבסורד, שהוא באמת נשוי לאחותה, ומותר לו להתייבם לאחות שלה, לרחל, כן, הוא נשוי ללאה, מותר לו להתייבם עם רחל, בגלל שאחות אישה, אחות אישתו פשוט לא היה אף פעם כאן. אז ברור שזה לא נכון, אמר רב אשי, איסור אחות אישה מצלתה לי וקי. כאילו, זה לא שזה מחוק לגמרי, זה נשאר שם איפשהו תלוי, ואיפקה איסור אשת אח, ברגע שאיסור אשת אח יוסל, במקרה שלנו, בגלל החיוב של ייבום, אחות, אשת, כן, אשת אחיו יצא מהתמונה, ואז חייר, לא כך לא פתה, בעצם ייכנס האיסור של אחות אישה, ואז יאסור לו להתייבם, וזה מסביר את השאלה הרבי שמעון. עכשיו, הדיון שלנו הרחב יהיה בעצם בדין של רבי יוסי. רבי יוסי אמר חייב שהם, מזה משמע שמה, איסור חל על איסור, כן? גם אשת אח וגם אחות אשתו, לא משנה הסדר, לא משנה כלום, שניהם, הוא חייב שתיים. תהיה לנו באמת שאלה עליו ושתי תשובות. סבא רבי יוסי איסור חל על איסור, איך יכול להיות? והתניה כתוב בברייתא, מקרה די דומה שיש עליו שני איסורים, עבר עבירה שיש בה שתי מיתות, כי כאן הדגש זה על העונש, ואולי זה יפתור את הבעיה, אבל כרגע הם מניחים שזה אותו דבר, זה על בסיס אותו עניין. נידון בחמורה, אוקיי? אם יש שתי עבירות, הוא מקבל את העונש החמור. בדרך כלל קוראים לזה קימלי בדירה במיני, הוא מקבל את העונש החמור יותר. כאן הם לא משמשים במושג הזה, אבל זה כנראה הבסיס. אבל הם מניחים שזה גם קשור לאין איסור חל על איסור, אוקיי? הוא רק מקבל אחד מהם ולא שתיים, בגלל שיש רק עליו באמת איסור אחד. רבי יוסי אומר, נידון בזיקה הראשונה בעלה, כאן זה לא זיקה כמו שזיקה משתמשים שם, באיסור הראשון שבעלה, לדוגמה. אוקיי, בואו נראה, ותניה, כיצד? כיצד אמר רבי יוסי נידום בזיקה הראשונה הבאה אליו, עליו מה מקרה? חמותו ונעשית אשת איש. בואו נגיד שהוא מתחתן עם מישהי, ויש אמא שלה, אוקיי? זה חמותו, והיא לא נשואה כרגע, אוקיי? היא התגרשה מבעלה כנראה, או אולי היא הולידה אותו מחוץ אותה מחוץ לנישואין, אנחנו לא יודעים, אבל היא לא אשת איש. אז ברגע שהוא מתחתן עם אשתו, היא אסורה לו משום חמותו. עכשיו חמותו, הדין שלה זה שריפה. אשת איש, הדין זה חנק, אוקיי? שזה פחות חמור.
אחר כך נעשה את אשת איש, אוקיי? וכאן נראה שזה לא קימלי בדירה במיני, זה בדיוק העניין, עכשיו אני מבינה למה זה לא קימלי. קימלי בדירה במיני זה שמקבלים את העונש החמור יותר. כאן מקבלים את העונש, זה כשעושים מעשה, ובתוך המעשה, כן, יש הכל חל בבת אחת. אז יש קימלי בדירה במיני. כאן האיסורים חלו בטווח זמן. בהתחלה היא הייתה אסורה משום חמותו, כאילו כאן לא דנים בחמור, דנים בראשון, אוקיי? ואז היא נעשית אשת איש. אז היא מתחתנת עם מישהו, כרגע היא אסורה גם משום חמתו וגם משום אשת איש. אבל, אשת, כן, אבל מה אומרים? רק בזיקה הראשונה, היא תקבל שריפה רק משום חמתו ולא חנק. אשת איש ונעשה את חמתו, נידון באשת איש. אם קודם היא הייתה נשואה, ואחר כך הוא התחתן עם ביתה, אז קודם היא הייתה אסורה עליו משום אשת איש, לפני שהוא התחתן עם אשתו. רק כשהוא התחתן עם אשתו, התפסף, איסור, והיא עכשיו אסורה משום חמותו. אז דנים באשת איש ולא בחמותו, ורק מקבלים חנק. אז זה אומר, אין איסור חל על איסור, אז איך הוא אמר אצלנו שאיסור חל על איסור? שבעצם חייבים שתיים? אז אמר רבי אבאו, מודה רבי יוסי באיסור מוסיף. Okay, כאן אנחנו נצטרך להתחיל להביא מושגים מאוד בסיסיים בדין של איסור חל על איסור. אפילו אם אומרים, אין איסור חל על איסור, זה תלוי באיזה סוג של איסור. אם יש איסור מוסיף, אז אומרים איסור חל על איסור, אפילו רבי יוסי יודע לזה, לפי רבי אבא. מה זה איסור מוסיף? שבעצם כשהיא הייתה חמותו, אז בעצם מה קרה? למי היא אסורה? רק אליו. ברגע שהיא התחתנה, היא התווספה, כאילו מוסיף, היא הוסיפו כל מיני אנשים נוספים שעכשיו אסורים עליהם. Okay, אותו דבר עם אחות אישה, כן? הוא התחתן קודם עם אחותה, היא אסורה משום אחות אשתו. אחר כך מה קרה? התווסף עליו אשת איש, כן? סליחה, אשת אח. פתאום היא אסורה לא רק עליו, כי הוא נשוא אל אחותה, היא אסורה על כל האחים שלו. זה איסור מוסיף. אז אומר רבי אבאו, הוא מודיע במקרה הזה שאיסור חל על איסור. אז אומרי, אז זה רק מסתדר במקרה מסוים. תינה אחיך בדיוק כמו שהסברתי מקודם, דנשא חי, קודם הוא נשא את אשתו, ואחר כך נשא מת, מידו יסות, איתוסף איסור לגבי אחים, איתוסף איסור לגבי דידה. שוב, מה זה איסור מוסיף? שלא רק הוא אסור, אלא גם לאנשים אחרים, אוקיי? אז שוב, קודם אחות אישה רק אליו, אחר כך, כשהאח התחתן איתה, פתאום היא אסורה על כל שאר האחים. מה אם אין לו אחים? זו שאלה מעניינת, נכון? אז החזון איש דווקא אומר, אם אין עוד אחים, אז זה לא נחשב איסור מוסיף. כי זה לא בפוטנציאל זה יכול להיות איסור מוסיף, זה חייב להיות ממש איסור מוסיף. ואם אין עוד אחים, אז אין עוד תוספת. אז חייבים להבין את הרעיון כאן, בגלל שיש מקום לאיסור השני לחול בעצם, כן? יש חלות לאיסור, בגלל שפתאום עוד אחים אסורים, אז בגלל שעוד אחים אסורים משום אשת אח, זה יתווסף גם עליו, ויש איסור אשת אח. אבל, היכד נשא מת ואחר כך נשא חי, אם קודם ראובן התחתן איתה, אחר כך שמעון, זאת אומרת, קודם כבר היה איסור אשת אח, היא אסורה על כל אחים. ואז מה? עכשיו היא אסורה עליו בגלל סיבה נוספת, כן, אחות אישה? אז מה איסור מוסיף איקה? עכשיו, זה לא איסור מוסיף. ובכי תמה, ואם תגידו, מי גודי איתסר בכולה אחוותה, כן יש תוספת כאן. כי בוא נגיד שהיה לאה, רחל ויעל וחנה, כולם אחיות. וברגע שהאח התחתן, היה מקום בזה לחוק, כי התווספו עוד אחיות שאסורים עליו. אבל זה שונה, ושוב צריכים להבין שהם מסתכלים רק בפרספקטיבה שלו, אוקיי, והמפרשים דנים בזה. מהפרספקטיבה שלו, לא התווסף האיסור שלה על עוד אחים, כן? זה רק שעליו אסור לא רק היא, על גוף, כאילו גופו של האיסור התווספה דברים. שלא רק, הוא לא רק אסור לה, הוא אסור גם לאחיות שלה. זה משהו אחר, זה מה שנקרא איסור כולל. אז אם נגיד זה, זה איסור כולל הוא. ולרבי אבאו,
הוא לא חושב, הוא חושב שרק, רבי יוסי חושב רק באיסור מוסיף, איסור חל על איסור, אבל לא באיסור כולל. כן, שוב, איסור כולל זה, כי צריכים להבין את ההבדל. איסור מוסיף זה, יש עוד אנשים שהתווספו לאיסור, שזה כל האחים שלו. איסור כולל זה שכוללים עוד דברים באיסור. לא רק היא אסורה, גם החיות שלה אסורות. שוב, אם נסתכל בפרספקטיבה שלה, אז יש עוד אנשים שאסורים, אבל לא מסתכלים, מסתכלים בפרספקטיבה שלה. עכשיו, וכין קיאת הרב, סליחה, אלא אמר רבה. אז רבה אומר, יש לי תשובה אחרת, כי זה בעצם דחה את התשובה של רבי אבאו, כי זה רק יפתור חצי מהעניין של רבי יוסי, שהוא מחייב שתיים, רק על איסור מוסיף מקרה, אבל לא על איסור כולל מקרה. אז אלא אמר רבה מעלה, אני אמר, כאילו עשה שתיים ואינו חייב אלא אחד. איך הוא מסביר את הסתירה עם, עם העונש? הוא אומר, זה כאילו הוא עשה שתיים, אבל רק חייב אחד. כלומר, הוא חושב איסור חל על איסור, ולכן בשני המקרים שראינו הוא יהיה חייב שתיים, במקרה של ה... או התחיל, כן, נסע חי ואחר כך נסע מת, או נסע מת ואחר כך נסע חי, הוא חושב שאיסור חל על איסור בכל מקרה, רק שבמקרה של החמותו וזה, הוא רק חייב אחד. אז אומרים, מה נפקא מינה? מה זה, מה נפקא מינה אם הוא חייב רק אחד? כאילו, אם הוא חייב רק אחד, כאילו זה מה שרלוונטי, כמה אנשים הוא יקבל. אז בעצם, מה נפקא מינה שהוא עשה שתי עבירות בעצם, שאיסור חל על איסור, זו תשובה מעניינת, לקברו בין רשעים גמורים. אוקיי, בעצם, יש מקומות שקוברים את הרשעים הגמורים, ויש מקומות אחרים שקוברים אנשים שהם רשעים פחות, ואנחנו יודעים עכשיו הוא עבר שתי עבירות חמורות, אנחנו שמים אותו אצל הרשעים גמורים. Okay, זה הנפקא מינה, שולי משקי כתבה בפלשבק מאמר על קבורה באופן כללי, ועל זה שבאמת האם קברו אנשים באמת בנפרד וזה, ועל הסוגיות שקשורים לזה, אז אפשר להסתכל, זה באנגלית, אבל אולי תרצו להסתכל. אז עכשיו בעצם יש לנו שתי הבנות ברבי יוסי. כשרבי יוסי אמר חייב שתיים, האם זה היה בגלל שזה, האם זה בגלל, כן, האם בעצם השאלה היא, האם באיסור כולל, סליחה, האם רק באיסור מוסיף לפי רבי אבאו, רבי יוסי מחייב שתיים, או האם בכלל הוא חושב שאיסור חל על איסור וחייב שתיים? אז אומרים, הוא בפלוט. הנושא הזה זה כנראה מחלוקת תנאים, ורק נתחיל את זה היום למרות שיש לנו עוד הרבה בדף, המשך הדף זה די קל ופשוט, נעבור על זה במהירות, ורק בשיעור מחר אתם תבינו מה הקשר בין הדברים האלו לעניין שלנו. אז קודם נקרא את המקרה, את המקרים, ומחר נקשר. דעית מה? יהיו לנו שלושה מקרים במחלוקת, רבי חייא בר אבא לבר כפרה, האם חייב אחד או שתיים. ואז יהיה דיון איזה סוג של זה איסור כולל, כן? איזה סוג של איסור זה, וזה בדיוק אם זה איסור כולל, והמחלוקת שלהם זה לפי רבי יוסי, אז נראה שיש מחלוקת באיסור כולל, האם רבי יוסי מחייב שתיים או אחד, וכאלה דברים. כן, כי שוב, רבי אבאו אמר איסור כולל הוא רק חייב אחד, רק באיסור מוסיף הוא יחייב שתיים. ולפי רבה, בכל מקרה, איסור חל על איסור בחייו שתיים. הזר ששימש בשבת, יש לנו איש שאסור לו להיכנס למקדש, והוא עובד במקדש בשבת. אז הוא עובר על שתי עבירות, כן? הוא זר, הוא לא יכול לשמש במקדש בשום מקום, כן? כל יום בשבוע. נכנסה שבת, אסור לו גם בגלל שזה שבת. אוקיי? זה איסור כולל, כי בעצם היה אסור לו בגלל שהוא זר. עכשיו התווסף עוד איסור שזה מלאכה בשבת. אוקיי? אז זה איסור כולל. כי עליו, על, מה אסור עליו, עוד משהו נוסף. אז הוא שימש בשבת, רבי חי אומר חייב שתיים, בר כפרה אומר אינו חייב אלא אחת. אוקיי, מחלוקת. קפץ רבי חי ונשפע, העבודה, כאיזה סוג של שפורה. כך שמעתי מרבי שתיים, אני נשפע ששמעתי מרבי את הדבר הזה, שהוא אמר שחייב שתיים. עכשיו אנחנו לא יודעים אם הוא מדבר לפי רבי יוסי או לא, וזה בדיוק יהיה, אנחנו נבין את המחלוקת הזו בשלושה דרכים מחר. איזה עניין אחר. קודם פשוט נבין את המקרה. קפץ בר כפרה ונשפע העבודה, כך שמעתי מרבי אחד, אני נשפע שאני למדתי מרבי רק אחד. התחיל רבי חייא לדון, שבת לכל נאסרה. כשהוא הותרה במקדש, אצל כהנים הותרה, כן? שבת אסור לכל. אבל כשהוא הותרה בבית המקדש, לעשות עבודה בשבת, הותרה רק אצל הכהנים, לכהנים הותרה ולא לזרים. ולכן יש כאן משום זרות, זר עושה עבודה בשבת, ויש כאן משום שבת, ולכן חייב שתיים. התחיל בר כפרה לדון, שבת לכל נאסרה, שבת היה באמת אסור לכולם, כשהוא הותרה, במקדש הותרה, הוא הותרה לגמרי במקדש,
ולכן אין כאן אלא זרות, אנחנו רק מסתכלים על הזווית של הזר, העניין של שבת הותר לכולם. מקרה שני, בלמום ששימש בתומה. רבי חי אומר חייב שתיים, בר כפר אומר אינו חייב אליך. בלמום אסור לו לשמש במקדש. עכשיו, כל אחד אסור לשמש במקדש כשהם טמאים. אז קודם הוא היה בלמום, אחר כך הוא נהיה טמא, אז יש לו שני עניינים, כן? אז שוב, זה איסור שבא לי עוד איסור. אז רבי חי חייב שתיים, רבי כפר אינו חייב אליך. עכשיו הלשון יהיה בדיוק אותו דבר. קפץ רבי חי ונשפע עבודה, כך שמעתי מרבי שתיים. קפץ בר כבר ונשפע העבודה, כך שמעתי מרבי אחד. התחיל רבי חייל לדון. תומעה לכל נעשרה. כשהותרה במקדש אצל כהנים תמימים הותרה. כן, יש תומעה שהותרה במקדש, אבל זה רק לכהנים תמימים. לכהנים תמימים הותרה ולא לבעלי מומים. יש כאן בעלי מומים ויש כאן תומעה, יש שני דברים, ולכן חייב שתיים. התחיל בר כפר לדון, תומעה לכל נעשרה. כשהותרה במקדש הותרה. אין כאן אלא משום בלמום, כאילו כשתומעה הותרה במקדש היא הותרה לגמרי, גם אפילו לבלמום. זר שאכל מליקה, כאן יש לנו עניין אחר, זר לא יכול לאכול בקורבנות, בבשר של הקורבנות. יש קורבנות כמו חטאת העוף, שהכהנים אוכלים את הבשר. עכשיו למה התכוונתי לעוף? כי כאן יש מליקה, מליקה זה סגנון מיוחד שהיו שוחטים את הבהמות, את העופות במקדש. כי הכהן לוקח את האצבע ושם מאחורי העורף והורג אותו, לא שוחטים במקדש. אם עושים מליקה מחוץ למקדש, זה נחשב נבלה, אסור לאכול. בתוך המקדש, בקורבנות, מותר. אבל רק מותר לכהנים לאכול את החטאת. אז אומרים, מה אם זה זר שאכל מה שנמלק במקדש? רבי חי אומר חייב שתיים, כי הוא זר והוא גם אוכל נבלה. כן, זר לא יכול לאכול את הקודשים, וגם לא יכול לאכול מליקה באופן כללי, כן, מחוץ למקדש. אז אומרים, רבי חי אומר חייב שתיים, בר כפר אומר אינו חייב אל אחד. קפץ רבי חי ונשפע עבודה, כך שמעתי מרבי שתיים. קפץ בר כפר ונשפע עבודה, כך שמעתי מרבי אחד. התחיל רבי חי לדון, נבלה על הכל לעשרה. כשהותרה במקדש, אצל כהנים הותרה. כן? התירו מליקה במקדש רק לכהנים שיכולים לאכול. לכהנים הותרה ולא לזרים, יש כאן משום זרות, יש כאן משום מליקה, חייב שתיים. התחיל בר כפר לדון, נבלה על הכל לעשרה. כשהותרה במקדש הותרה, ואין כאן אלא משום זרות. זה הותר במקדש, אז כל מי שאוכל את זה במקדש, זה בסדר, זה לא נבלה. יש במקדש רק עניין של זרות. Okay? מחר ננסה להבין יותר, כאילו בשיעור של מחר, שאפשר, זה יעלה לאתר עוד כמה דקות, עוד כשעה ומשהו, אבל בעצם השאלה הזה, האם המחלוקת, הדבר הראשון שהגידו, המחלוקת ביניהם זה באיסור כולל ובדעת רבי יוסי. כל אחד נשפע, אני נשפע שרבי לימד אותי, שרבי יוסי אומר חייב שתיים, ורבי יוסי אומר חייב אחד. ואז חושבים שזה מחלוקת, אבל אז דוחים ואומרים זה לא קשור, ויש דיון ארוך מה בדיוק המחלוקת ביניהם, ואז בעצם זה לא קשור לסוגיה שלנו, כי זה לא קשור לאיסור כולל ורבי יוסי. וזה כן קשור לסוגיה שלנו, אבל לא לזה שיש מחלוקת תנאים בדעת רבי יוסי, כמו שהיה מחלוקת בין רבי אבא ורבא, רצו להגיד גם התנאים חלקו בנושא הזה, ובסוף אמרו לא, זה לא המחלוקת ביניהם. אוקיי, שיהיה שבת שלום לכולם, ונתראה ביום ראשון.